זה לא נותן לי לעשות את הלייב, תחריס! זה לא נותן לעשות אותו. אנחנו לא יכולים להיכנס ללייב של מישהו. זה לא נותן לי, יש לאגים, זה לא נותן לי. יש לי חרא של אינטרנט, זה לא נותן לי. רודי, זה לחבר שלך. תגיד לו שייכנס ללייב של איזה יוטיובר או משהו. תגיד לו שייכנס ליוטיובר. אני מבטל את הוולצ'ט, עד שהאיבנטים כבר. אומרים. Zum Bachura.
קטן, אני כאילו מצליח. יכול, מור, סתום אדומה. ביי ביי, סתום. אוטובוס ביחד. What I've been. Your selection.
פלאגי, די מגניב. כן. אני אנסה לעלות סרטון של האיבנט, וכאילו לעלות את זה ערוץ יוטיוב וזה עוד אחד הסרטון. כי